היום 30 לדצמבר 2005 ואנחנו יושבים עם סבתא אולגה ומדברים. על מה את רוצה לספר? על הילדות שלך, על כשהגענו לאבן גבירול, על מה? אני באתי הביתה, היה מלא שמחה. איפה? איזה בית? במשפחה שלי. אצלך בסוריה? בסוריה היה אבא מסודר, היה בן אדם חזק, לא נתן לנו לצאת, לא נתן לנו למועדון ללכת, שלא נאחר, רק בשעה 7 צריך להיות לבית. אין. חוק לא יעבור, רצנו, עשינו מה שאנחנו רוצים, ורצנו הביתה ב7 שנהיה. וזה מה שהיה. אחר כך הייתי בגיל צעיר, והיינו בקיבוץ, ברחנו, אני לא ידעתי מזה, הבריח אותי, והעיקר אני נהייתי בחולתה. בחולתה התחלתי את החיים, וקיבלתי את כל זה, אין לי ברירה. עזבתי בית, עזבתי אחים, אחיות ומשפחה, וכאב לי, בכיתי הרבה על זה. שהיה לי בית, למה לי לבוא לחפש בקיבוץ ולנקות ולבשל? איפה שהייתי, אולגה טובה, אולגה עושה זה וזה וזה. בסוף עברתי הרבה קשה. אחר כך עברנו לעיר. מהעיר התחלתי את החיים שלי עם 6 ילדים, 4 ילדים. את מתכוונת אחרי שעלית? כן. היינו עולים חדשים ובאנו הביתה. 4 ילדים? 4 ילדים, הייתי בהיריון עם ורדי. נכון, ב-1950 ילדת. כן, והייתי עולה חדשה, הכל היה קשה. בכלל הייתה חיים קשים וקלים. אהבנו את מדינת ישראל ואהבנו לגור בה, ושתקנו, ומי ששמענו, אתם בוכים על לחם, אתם בוכים על אוכל, אנחנו קברנו צעירים. זה היה... ככה אמרו לכם? כן, אנשים? לא, כן, לא יכולנו לדבר, מה חסר לנו. היה הרבה חסר לנו דברים. באנו מהעיר, באנו ממשפחה טובה, באנו מחנות, עם כסף, עם הכל, עזבנו הכל, באנו עם גופייה ותחתונים. ובאנו. אז התחלנו את החיים. שנת 49, שנת 49? סוף 49. זאת אומרת, מושקי היה בן שנה? לא, עוד לא היה בן 7 חודשים. 7 חודשים, בסדר. ואת היית בערך בת 29. אני? 29. לא 29. את היית בת 24. נולדת בשנת 1925, ב-49 היית בת 24-25, משהו כזה. כן. צעירה מאוד עם 4 ילדים. 4 ילדים, והחמישי הייתי עולה חדשה, והיה לי דודה חכימתי, עזרה לי קצת עבדי. לא היה לי שמיכה, היה שנת שלג. 1950. כן, היה לי מאוד קשה, אבל לא דיברנו. לא דיברנו על זה. מדינת ישראל שווה הרבה יותר מה שנהיה אצל הערבים, הערבים. ואבא עבד במה? אבא עבד דייג. דייג? דייג כן. בחולתה. אבל בחיפה הוא לא עבד דייג. בחיפה עבד בקמפ צבא. לקח אותו אחד עיראקי. אבא של בני, ששמו עדן עיראקי, סג'ר דודה שרה שהיה. לא מכיר אותו. עכשיו חבר של משה. העיקר לקח אותו, בוא ניתן לך לעבוד איתנו. עבודה שחורה. לא. אמרו לו, אתה רק תשאיר לנו ותן לנו מה לשתות. הבנתי. וזה הוא עבד? הוא מצא, כן, נתנו לו פרוטקציה כולם ביחד. ועמדו לטלל חצי שעה. ושמעו חזנות ממנו. וזה עברנו אצל דודה רודה,
ישבנו אצלה, בתור עולים חדר אחד עם בעלה, לא היה לו ילדים. בהתחלה גרתם אצל דודה רוזה? כן. לא היה לכם אפילו הדירה ביהודה לוי לא הייתה שלכם? לא היה. אז באה מוועד של בית כנסת, הם מכירים שיש הכל יפה, אמרו בוא הנה, אנחנו נסדר לך שתהיה אחד מאיתנו. אז הלכו ולקחו לנו חדר אחד, והחדר אחד עם מיטות, עם שמיכות שחורים. שבסוכנות? לי של הסוכנות, ואבא אמר לי, תראי, סידרתי לך את הבית, את המיטות, את זה, מה חשבת? כל כך דברים יפים, נכנסתי, כל השמיכות שחור במיטות כמו של הסוכנות. איך נעשה? עוד קיבלנו את זה. ארון היה? ארון היה? לא, איפה ארון? מה היה ארון? בא עכבר, אכל לי מהבגדים. אבל איפה שמת את הבגדים? לא היה לי בגדים. לא היה לי. מה, היית מקבצת ולמחרת לובשים את אותם בגדים? הייתה מורה לאנגלית בשנת השלג, אהבה את אלי הרבה, זכרונו לברכה. אמרה לי, למה? היא באה אליי הביתה. למה לא שלחת אותו לבית ספר? אמרתי לה, היה שלג, וחיבצתי את הבגדים. הבגדים לא התייבשו. הוא בא רטוב מבית ספר, הבגדים לא התייבשו, הייתי מוכרחה לשלוח אותו ערוב. לא. זאת אומרת, כל יום היית מקבצת את הבגדים בשביל מחר, אותם בגדים היו לובשים כל הזמן? דודה חכים הביאה לי אחר כך לחטיף, הביאה לי שמיכה, שנתחסה שלג, אבל לא היה כזה קור כמו היום. לא היה קר. העברנו כל החור. היית צעירה, גברת. יכול להיות. וישבת עם בעלך באותה מיטה. כן. בגלל זה היה לך חם. כן. וכל אחד אמר, איך את נכנסת להיריון עוד פעם? אמרת לו, בעלי דתי, והוא לא רוצה להפסיק. הלכתי לרופאים ואמרתי, אמר לי, מה אני אעשה? בעלך לא רוצה. הוא צריך לחתום. לעשות לך עיקור או משהו כזה, כאילו להפוך לך את הרכב או משהו, כן. זאת אומרת, היה הזדמנות אחר כך שילדתי בך. אמרתי, סטופ. בא אחד מסוריה, עוד לא ילדת. הייתה מיילדת. לפני שילדת רצית לעשות הפלה. הייתה מיילדת. רצית לעשות הפלה. כן, הייתה מיילדת, רציתי. אבל לא חתם. אז הייתה מיילדת. על ההפלה שלי רצית לעשות. לא הפלה. כן. מה שהכניס כשקר, לא הפלה. אני מפחדת מזה. מפחדת מאלוהים גם. שהכניס לי בראש שזה אני הורגת בן אדם. אבל זה לא זה היה. כשאני הייתי שם, אמרו לי, מה זה 7 ילדים? איך תוכלי לסדר? בואי נעשה לך, להפוך לך את הרחם. עשיתי ניתוח והפכו לי את הרחם. ומאז לא נכנסתי להיריון, אבל היה לי קשה עם הילדים. אמרו לנו, יש מנות היום בשוק תלפיות, יש מנות צמיחות, לא צריכה צמיחה. מנות של הצנע, את מתכוונת? צנע. בזמן הצנע. כן, מה שאני צריכה אוכל. כסף לקנות את האוכל. העיקר אבא. וגם היו מחלקים לו ימים, משהו כזה. כן, כאן מחלקים דברים. לתינוקים נתנו שמן דם, שיהיו גזע חזק. כן. ומרק חילקו בטיפת חלב. כל יום הייתי צריכה לעזוב את הילדים. עם מי עזבת אותה? לא, פעם יוסי בן אחותי שתה את המרק, אהב את המרק, שתה אותה, אמר לי, לא יודעת, נפל על כל המרק. איפה נפל? בפה שלך, הוא צחק. אמר לי, כן, כל הריח היה טוב. היו אנשים רעבים. לא היה הכל. עד שאנשים קיבלו את הרנטה,
התחילו להתקדם, אבל אנחנו לא התקדמנו, לא היה לנו כסף. עבדנו. ומי היו השכנים שלכם? היה אחד, שחאדה מניין. שחאדה מניין באותו מקום היה או במקום רחוק? לקחו לנו את החדר והיינו 7 ילדים היינו בתוך זה. אתם שניכם ו7 ילדים בחדר אחד? בחדר אחד. חדר גדול לפחות? חדר גדול, 5 על 5. 5 על 5? כן. לא קטן. לא קטן, אבל איך... אבל 9 נפשות. איך ישנו? ישנו בנים ובנות ביחד. ביחד? כמה ביחד במיטה? 2, כל 2. כל 2 במיטה? והמיטה קטנה הייתה, בוורדית הייתה גבוהה. כל הלילה לא נתנה להם לישון. היא דווקא במיטה... כשהיא נולדה. כן. לא, שהיא גדלה ורצה להסתובב, רצה כבר בת חודש, חודשיים. אמא, אנחנו לא ישנים, הרגליים שלה בראש שלנו. זה היה באמת קשה. אחר כך התקדמנו, קנינו ספה. הספה פתחנו את המגירה. במגירה ישנו 2 ילדים. במגירה שמתם 2 ילדים? במגירה וראש ראש וזנב. יעני, אחד לצד הזה ואחד הראש שלו לצד השני. הלכתי לדוד שלי, חכים, תלווה לי פי צנע עכשיו. כן. פי ארון. נקנה ארון, תן לי רק כסף. אני לא, מה לא? תלכי לרופא, אחד רופא היה בבית משפט, יש מכרזים. מוכרים את זה באחד שלא שילם, כן שילם. כן. יש מכרזים, ניתן לך מה שיש. הלכתי אליו, אמר לי, אני מעבודה יכול לתת לך? איך ייתכן? יש לי שוטרים, יש לי אנשים. העיקר, הסתדרנו לבד, בלי טובות אף אחד, וקנינו מיטה, שפותחים ביום, וסוגרים בלילה. וסוגרים בלילה, היא מזנון. 2 דלתות בתוך מיטה שהיא גם מזנון? כן. יש לה דלתות. כן. הדלתות האלה בתוכו ריק. כן. שמנו את המיטה, הרמנו את המיטה לבפנים. כן. והסתדרנו, ביום היית רואה חדר עם מזנון. אבל זה מזנון כאילו מזנון. למה? דברים בתוכו. אבל למעלה. יש ויטרינה. למטה היה מיטה ומלמעלה ויטרינה, וזה נהיה כמו מיטה. אבל ארון היה לכם בסוף? בסוף היה עכברים באו אכלו את הבגדים. הסתדרנו, קנינו משוק הפשפשים ארון עברי, ושמנו אותו והתחלנו, הוא עבד, ואני הצחתי ודיברתי וסידרתי, אבל לא הסתרחתי, לא עזרה סוציאלית, ושלהפך באה עובדת סוציאלית אלינו, היא אומרת לי, תעזרי לשכנה שלי. והשכנה שלי היו קרובים לסיטונאים. היה מביא להם משפחת פלח, היו סיטונאים. שלחו לה ארגזים של פירות והילד יושב על המעקה של הבית שלי, על המדרגה של החדר, וישב ואכל תפוח. ושמעו הילדים, אמא, למה לא קונה לנו כאלה? ובאה עובדת סוציאלית, אומרת לי, תני לה קצת. היא מסכנה, למה? לא ידעה איך להתלבש, לא ידעה איך להסתדר. אז זהו, והעברנו את השכנות. רגע, ומי היה השכנות שלכם, השכנים שם? היה עורך דין שם השכן שלכם, לא? למעלה, הייתי כמו קולנוע. היה מולנו עורך דין וסרמן. וסרמן, הוא היה עורך דין כשהוא גר לידכם? עורך דין. איך היה עורך דין וגר במקום כזה? טוב, עולים חדשים, הם לא התקדמו. אבל הוא אחר כך היה עורך דין גדול. בטח, הוא גדול, ויש לו בהרצל כל הפינה, כל ההרצל מאחד עד זה היה שלו. הוא קנה את זה? הוא שלו. כן, ומי עוד היה? אז הוא היה במרפסת, אומר. לנו היה חצר. מה שהיה חצר היה טוב. כשהכנסתי אותך עם העגלה בחוץ, להתאוורר לא רוצה להיכנס. בכית, החליף מזג אוויר.
לא רוצה להיכנס, אני שמתי מיטה וישנתי על ידך. בחוץ? בחוץ, חצר פתוח, מלמעלה, בלי גגון. כן. חצר. והם, וסרמן היה רואה, מביא אנשים שלו, באים לראות, והוא היה סטאז'ר. הוא היה סטאז'ר. הוא היה סטאז'ר, אבל הוא היה מסתכל עלינו כאילו קולנוע. איך הם לבשו, איך הם משו לאכול, איך היה מסודר, איך... היה, אמרתי לו, מה, וסרמן, מה אתה עושה מאיתנו? תאמיני לי, אמא כזאת מסודרת, לא ראינו. לא ראינו, היה בית צבע כחול. לקחתי מברשת, מה זה כחול של כחול. אוקיי. כהה כזה ערבי. כן. לקחתי קופסת צבע, צבעתי אותה בלבן, עם המברשת, כל יום קיר, עד שראו. בית, חדר, נקי, מסודר. היה לי נשמה. ומטיפה עשינו. איזה עוד שכנים היה לכם? היה לי אחד. רגינה, אני לא מכיר אותה. רגינה באבן גבירון. באבן גבירון? לא ביהודה לוי? לא. ביהודה לוי, שבה בנינו, כן. בנינו דלת שאני לא אכנס מצד המרוקאי. הייתה יושבת מנקה להם את הכינים בראש. ואני פחדתי שלא ידבקו אתכם, פתחתי דלת לחצר, לעלות וללכת מהחצר לרחוב. וסידרתי, בא של הנפט, הוא תמיד רחם עליו. סטרון, אולגה, קרא לי אולגה, איך שהוא בא, קרא לי אולגה, הוא הכניס לי את הנפט, למה היינו מדליקים נפט. הכניס לי את לפח הנפט אל תוך הבית, שלום עליכם, הוא הלך. ואחר כך התקדמנו של הנפט, אמר לי אולגה, החליפו הזקן בחצאי. לי אולגה, יש בית, תראי אותו, תגידי, אמרתי לך, היום פתחנו בנינו וסידרנו, פתחנו דלת פה, לא רואים אף אחד. תבוא תראי. אז אמרתי לאלי. על הבית באבן גבירון. אמרתי לאלי, זכרונה לברכה, אלי, לך תיסע איתו, תראה את הבית. אתה תגיד לי איזה מספר, ואני, שיתחשק לי, אני אלך לראות. הלכנו. ראינו את הבית הזה, באמת אמרה לי, תראי, אני רוצה את השכנים להרוג. למה? אמרה לי, אני אמכור כמה שתגידי לי. רק אני רוצה משפחה. שיהרסו את השכנים. מי אמר לך? מי שגר שם? מי שגר שם. אבל היא שבעה, היה בית צבוע, ונקי, וסדרה הכל. כן. ורצתה לדפוק את השכנים. הבנתי. אז היא מכרה לך, נו, אז מה? אז באה רגינה עכשיו, רוצה לראות השכנים. אני באתי שם. איפה גרה רגינה? במקום דבורה? כן. כן. בבית ליד, בבית הצמוד. כן. כן, היה צמוד. כן. אז הסתדרתי, היה ארון, סידרנו את הארון קודם, הבאנו את רגע, אבל איך קניתם? איך מצאתם כסף? קנינו משוק הפשפשים. לא, את הבית איך קניתם? לא סיפר. בוועדה... בית כנסת? בית כנסת. הוא התחייב לעוד שנים בבית כנסת? כן, הוא עבד אצלם 6 שנים בלי כסף. בלי כסף. והם נתנו לו כסף לקנות את הבית. איזה לקנות? בדמי מפתח, מעמידר. הבית היה מעמידר? לא כאן, בטח. הבית של אבן גבירון היה מעמידר? כן, כן. לא היה הבית שלכם? לא, לא היה שלנו. היה דירה של עמידר? של עמידר. שילמנו שכר דירה. לא ידעתי, חשבתי שזה שלך. לא שלנו, לא שלנו. אז באנו, כן. סידרתי את הארון,
כן. כל חבילה, זה לשמוליק, זה לאביבה, זה, רשמתי שם, באנו ישר למיטה, לארון, סידרנו את הארון, אמרתי אני עייפה, הלכתי לשכב, באה רגינה, שכנה שלי, אשכנזייה פולנית, היא הסתכלה, מה את ישנת? חשבנו נראה את הבית הפוך. אמרתי, למה שיהיה הפוך? הכל מסודר, אני נחה קצת, נעשו, לא, כל הכבוד לה. היא הייתה כל יום נכנסת ומספרת להם. יש לנו, לא דווקא אותנו, אלא היה לה טובה. למה הם? היא כאב לה, אמרו לה שהבעלה הוא לא שווה, והיא עשתה את הילד, יש לה ילד. היה רכילות על זאת שגרה בבית, היה לה רכילות שעשתה את הילד עם מישהו אחר. כן. אז בשביל זה היא רוצה שאני אצבוק עם הביאה להם ספרדיה ושתעשה להם בעיות. כן. אז הייתי שמה, אז אמרו שהם נהנו ממך. קודם שבאה ההובלה, מעילי גשם, זיבין מעילים. הם ספרו לך את המעילים שהביאו. את המעילים, את המגפיים והמגירות, מיליתי וסידרנו הכל על המקום. אז היא כל יום הייתה באה, תענוג לה. אומרת לי, אולגה, אני צריכה ללמוד ממך, איך עשית כל זה? כל יום הייתה נכנסת, זה לילדים, זה לכם, אמרתי לו, כולנו אוכלים יחד. זה לילדים, זה קצת שובת עדס, קצת מרק, קצת שועל, זה אוכל. אחר כך קיבלנו חבילות מאמריקה. כן, ומי? ממשפחת שבה. יש לסבתא אח, והאח יש לו ילדים. איזה סבתא? גם חזי? גם חזי. הם שבה? הם מאמריקה. כן. כן. שלחו לכם חבילות מאמריקה. חבילות. רוצים. אמרה להם, הבן שלי אין לו מה לאכול, הוא בישראל. מה שאתם רוצים תשלחו. קולי אחד, אוכל, קפה, ריבה. קולי שני, בגדים. בגדים לבשו כמו בית מלך. הבנתי, לא ידעתי שקיבלת חבילות מאמריקה. כן, כל יום הלכנו לנמל. כשאני הייתי בן כמה? 5-6 שנים. כשאני הייתי בן 5-6 שנים. היה לכולם ללבוש. יופי. הקטן הייתי מגדילה, הגדול הייתי מלבישה, ככה עשיתי לפי סדר, והיה לנו בגדים, היה לנו מה להחליף, היה לנו מה לאכול, היה לנו תמיכה טובה, ואבא התפלל בית כנסת, בלי כסף. 6 שנים הוא עבד בגלל קצת הלוואת כסף, קודם. כן, אבל לפחות זה נתן לו פוש לחיים. אחר כך אמר, רוצה רדיו. טלוויזיה את מתכוונת. לא, רדיו. רדיו. נשמע חדשות. לא היה לנו חשמל שם. לא יכול להיות. באתם לאילן בלי חשמל? אבל ביהודה לוי לא היה חשמל. ביהודה לוי לא היה חשמל? לא היה חשמל. ודוד משה, בטח, אנחנו צריכים לשים עמום. לא היה חשמל ביהודה לוי. לא היה. אז איך אוכל בלי חשמל. בלי חשמל? בלי חשמל. והשירותים איפה היו? בחוץ. בחוץ? כל השכנים עשו שם. כל השכנים ביחד באותו שירותים? חניות והשכנים למטה. היה בית שימוש אחד לכל השכנים? מוקו. אנחנו. אני ושחאדה והיה לכם מפתח. ואימא של ברטה, גם רומניה, הייתה מנקה בסמרטוט את הכלים. לא היה לה מים, הכניסו ברז כזה. לא היה לכם מים? לא היה לכם ברז? לא היה לנו הכל, למה אני אומרת לך, העכברים הלכו ככה. אבל אני שואל, בבית ביהודה לוי לא היה מים? לא, מי בא? כן, אמא. אחר כך עשו מסיבה של חנוכה. כן. בבית כנסת היה חלפון. זה הסיפור של הרדיו? זה הסיפור של הרדיו? לא, שהוא נכנס לעירייה. איך הוא נכנס לעירייה? עשו מסיבה
כן. וקיבלו את חלפון ככה בידיים. חלפון היה מזכיר העיר. כאן מזכיר העיר שבתאי לוי. וחלפון מה היה? חלפון היה מזכיר שם. היה פקיד בכיר בעירייה. לא, הוא היה לו עמדה. אז אסף כל הספרדים הכבדים, יאללה תתרמו, שנעשה 20 שנה עשו את הבית כנסת. של חבובה? של חבובה. אחר כך ג'אבו לאבוקי אלו בוילה. ציון, בוילה אלו שואלו בוקר הסובח. מחר בבוקר? מחר בבוקר תבוא לעירייה. תגיד אברהם חלפון והם ייתנו לך. הוא נכנס אליו. אלו ציון, אתה רוצה להיות פקח בעירייה? אלו בתמנה אכון זבל בעירייה. אני מוכן להיות זבל בעירייה. אני מוכן להיות. בסדר, מה אתה... מי שישמע את זה לא בהכרח ידע ערבית. תמשיך. כן, לא חשוב. אז אמר לו, אני מוכן להיות גם מטטר חום. רק תכניס אותי לעירייה, אחר כך מה שאתה רוצה תעשה. אלו לא, אתה תיכנס פקח. הוא עבד פקח כמה שנים, הוא לא שווה. היה לו לב טוב. הוא לא שווה, היה מוכר בטרזיליה, מוכר משהו. פקח, לך תברח, פקח בא. אבא, הפקח היה אומר לו, פקח בא, לך תברח? יש מנהל שלו. היה בא מבקר, הבריח אותם, העיקר בחושים, מזל גדול. אמר לו, פה יש גרעינים, יש קליפות גרעינים, אלו מה אני אעשה? תטעה אותם? לא, תגיד לו, אסור ללכלך, אסור לעשות לכלוך, הוא לא אזרח ישראלי, הוא לא אזרח פה. הבחושי אמר לאבא? לא, אתה לא שווה. זה אמר אליהו רופא, ברוך רופא. יום שישי בערב, אמר ציון, תבוא אליי מחר בבוקר, אתה תיכנס לעירייה בטובה, אני לא עשיתי טובה, אלא יש לנו מקום, בוא תעבוד איתנו בעירייה, במחלקת הגבייה. כבר שר מלך, הוא בא מלך, היה לובש בגדים של השבת, והולך, יש לי מזכירה, ואני... לא, הוא היה גובה מיסים, היה הולך לבתים לגבות, לא? כן, אבל אחר כך היה היה הולך... אז... אחר כך היה יושב בעירייה. אחר כך למה? שיצא כרטיסים, כל אחד יבוא. הוראת קבע. הוראת קבע. מי שרוצה לשלם, יקבל הנחה. מי שלא משלם, יקבל קנס. אז הכניסו אותו בפנים. הכניסו אותו בפנים, שר טוב, זה כבר כשהיינו גדולים. זהו, אין לך מה. למה? יש לך סיפור של דודה הילדה שבא... אתה לוקח סקרפות כל... אחר כך כל העולים באו אליי, והדודה הילדה עם 5 ילדים, ותינוק משה כאן, במזוודה, מוסי. תביא אותו בסלקה. בסלקה. וכולם, תשמרו את המזוודה. אתם הייתם 7 ילדים ו2 ילדים, ועוד הוסיפו לכם 5. היינו 6. אני הייתי. אלי נפטר. היינו 6, כן. כן. ואנה ואבא. ואת ואבא, ודודה ובעלה, ועוד 5 ילדים. כן. וכולם בדירת 2 חדרים. מי שעשה פיפי. דירת 2 חדרים. גם בלילה. וכמה שמתם במיטה? אללה בעלה. 3-4 במיטה. אנחנו הגדולים למעלה, והקטנים למטה. מה זה למטה? במיטות הנפתחות, ובדרש, אפילו בדרש היינו 2. כן, זה ידוע. בדרש מפח היה גדול, זה היה בתוך המזרון. נו, מישהו היה עושה פיפי, לא היו יודעים מי עשה. תמים לא יודעים, יום אחד יפה עשתה. 4 או 3 בכל מיטה. יפה עשתה את הפיפי. אני, בחייאת אללה, באמת, אני לא עשיתי. אמרתי לה, בוא תראי. התחתונים שלו רטוב, לא, אז איך עשה פיפי? ימם זרתה, בואי נראה אז. היא עשתה פיפי.
בסוף גילינו אותה, אמר לה, את שכחת, צפיתי במיטה, קומי, אבא פחדתי, לא בית שלי. היא פחדה. כן, שום תם. לא, נו, תמשיכי. מה יש לי עוד? אחר כך באה דודה מרסל. אחרי דודה היית באה דודה מרסל? לא גרו אצלנו. למה? אולי כן, קצת, כן. היא הייתה עם הבן שלה, עם הבעלה, ישבו אצלי והביאו לי אולגה על הפנים. איזה אולגה? דודה. דודה אולגה באה איתה? למה? היא הייתה בדיכאון משהו? היא הייתה לא בסדר, ולקחו אותי, אין הכול, אף אחד לא רוצה ללכת לבית משוגע. היא אושפזה? אני לא מכירה מי, מה, למה הולכים. לא מכירה אותה מה עשתה, מה עשתה. כשהיא באה לארץ היא הייתה בדיכאון? לא יודע. כן, היא איבדה ילדה. היא איבדה ילדה בדיוק אז, בלידה? לא, מסכנה הייתה בת יפהפייה, אבל שיסו אותה. יש לי תמונה שלה. איך זה קרה? באדמת. אדמת, הבנתי, אז היא הייתה בדיכאון. היה סיפור. העיקר היה אצלי בית עולים. אחר כך הבאתי עגלה, קנינו עגלה, לקחתי אחותי איתי, אוי, אנחנו מבזבזים כך וכך וכך, שיגמרו, נחזור בחזרה, היא באה עם כסף. היא באה עם כסף. על מי אני מדברת עכשיו? על דודה הילדה? דודה הילדה. אני אמרתי לה, אחותי, בואי הנה. מה אנחנו במשכורת, אם תגמור יום אחד, מאיפה להביא? בסדר, אני מקבלת. אז עשינו שבוע, נגיד, 100 אני גמרו, הבאנו מהקופה. יש לי משכורת, יש לה כסף, שמנו ככה, הסתדרנו יפה מאוד. בסוף הוא התחיל לעבוד. ודוד, מצאנו לו עבודה. איפה? בשוק הסיטונאי? בארגזים שם היה שומר. בארגזים, היינו הולכים אליו, חזית עזנה. עבד קשה. מאוד. מי לא עבד, אמא? מי לא עבד קשה? לא. מי לא עבד קשה? מי אז לא עבד? אבוק. אולי אבא לא עבד. זה נכון. תגידי לי, עכשיו מה את מספרת על הילדים? ככה זיכרונות יפים על הילדים. כולם טובים. זה אנחנו יודעים. ואין מילים. לא, זיכרונות, זה חלה באדמת וזה היה לו ככה. זה תמיד כמו כל בית. אתה שהיית קטן, לא יודע מה היה לך בגב. ומה זה? מרחה אותי בנפט. לא יודע מה זה. אתה כל הילדות שלך, מבחינתי, אני לא הייתי קרוב אליך בילדות שלך, ולא שיחקתי איתך, כי נגעלתי מהגב, מה שהיה לך בגב. מה היה לי בגב? מה זה? בגב אחר כך הם כל יום הייתה יושבת. הם גילו. כל יום הייתה יושבת. לקחו אותך לנדנדה. והזפת, כנראה שיש שמן, השמן עם הזפת של הגלגלים. ולקחו נפש לנקות את הסוודר. נהיה על הסוודר, ופחדו להגיד לי מה, שאתה לא עשתה. בגב אבל. בגב. לא, אני בבטן. אני עשיתי אותו דבר בבטן. אוקיי. ואחרי זה נהיה לי בורות כאלה, וואי. בורות מהנפט. אז מהנפט. אני לא יודע, אני חושב שהיה לך איזה מחלה טובה. מהנפט. הרבה זמן, מה זה? לא מעט זמן, לא יום ולא שבוע. כל יום הייתה... אתה לא זוכרת אחד שהיה מזריק לאשתו נפט והרופאים לא ידעו מה זה? אתה זוכר? מרעיל הנפט, הרג 2 נשים שלו מנפט, או אישה אחת. סרט או משהו? לא, פה בישראל היה אחד מזריק הנפט. נו, אז נפט עושה כאלה פצעים. שלא יודעים מה זה. אבל הרבה זמן... ספרי. גמרתי. מה גמרת? מושקי, מה היה איתו? אני כלום, אני לא זוכרת ממני שום דבר. לא. לא, מה את זוכרת? אני זוכרת שהוא חלה. חלה במה? חלה. מדרך שבאנו ברגל, באנו 7 שעות. כשהיה בן פחות משנה. פחות משנה. כן. נכנסנו לבית העולים, לבית העולים.
שער השמיים. שער עלייה. שער העלייה. כן. אז חלה, לקחו אותו, נתנו לי את הבגדים. אמרתי, למה נותנים את הבגדים? אז ככה, זה בית חולים. מה זה בית חולים? למה בית חולים? אז יש לו חום, אסור לנו להשאיר אותו עם הבגדים, הוא צריך אמבטיות. רצו להעלים אותי. אבל מה עשיתי? ישנתי על החלום. זה החדר ופה החלום. בחלום הייתי יושבת ככה כל הלילה. כל הלילה ישבתי עד אור הבוקר. יצאתי אחות ובאה אחות, גברת, קומי לישון במיטה, ילד בסדר, ירד לו חום. אמרתי לו, אני לא הולכת, רק שהוא ילך איתי הביתה. היום היית באמריקה, עמוס. הייתי אצל אותו עורך דין, איזה אשכנזים, הלכתי קלקלתי הכל. שמעת? הלכתי לאוהל. מיליונר, נוסע עם מרצדס. הלכתי לאוהל. אחר כך הייתי מחפש אותה. ראיתי זקנים, מה אכפת? כולם מסכן, משה לא טוב, משה לא טוב. אני עתוניה. לאט לאט, רצו להגיד לי לאט לאט, כן. אמרתי היה לו, להם שיטה כזאת. לא, משה בסדר, אני מביאה אותו הביתה, אני לא באה לפה, רק שאתם לא תהיו פה, כאן הם חיבוקתי. מי זה? נשים משער עלייה, עולים, עולים. עולים, רצו באמת. הם באו בלי ילדים. הבנתי. הם רצו... לקחו מה שיש שלו. אבל הסיפור הוא אמיתי על התימנים, תדע לך. כן, אבל קשה להוכיח אותו. אז הם ראו אחד אני- למרבן, לא זרקתי אותו. הם לקחו שחלחלים. אמרתי, איש בעוני, שיחיה בעוני, ולא יחיה בזהב להיות. דפקת אותי. וורדית, מה את מספרת עליה? נולדה 5 קילו? 4.8. 4,800? 4.100. 4,100. זה לא כל כך... אבל אלוהים נתן לה, בדיוק כמו שהיא נולדה, שמנה, הבן שלה גם כן. ראיתי את האופירי אתמול, כן? בתל אביב, בשוק הפשפישים. זה יפה שם, שוק הפשפישים ממש יפה. אני אספר לך אחר כך על זה. בקיצור, נו, מה יש לך לספר על ורדית? ורדית הייתה דופקת במיטה, והעירה את כולם. שהייתה תינוקת. שהייתה תינוקת. ואתה זוכר? איפה היא? כולה שנה וחצי ממנה. ויוסי שתה לו את המרה. כן, זה סיפרת כבר, שמענו. מה, הייתה שולחת אותי להביא אוכל לתינוקות, היו מקבלים מטיפת חלב. כן, היא סיפרה לי. אני אוכל בשבילך הייתי הולך להביא, והייתי אוכל בשביל להביא והולך להביא. היה מין כאלה, קופסאות כאלה, אחד על השנייה מאלומיניום. אתה מכיר את זה? כמו שהולכים לעבודה, לא ראית אף פעם בכלל? מטבעי. קופסאות, הייתי הולך, הייתי אומר מי אני, אתה נוצאתי מרק, טיפת חלב. נותנים מרק, נותנים זה, נותנים כל הדברים, הייתי בא הביתה. ואלי, מה יש לך לספר עליו? אלי היה, לא רצה שאני אבוא לאסיפת הורים. אני לא כדאי לה. למה? למה? היה לו תאונה, היה לו התווכחות עם המנואל. המנהל? באמת, שאני אלך תסביר. אני יוצא בחוצה, אתה תסביר לך. אם אתה יודע הכל, תן להם את הששעות. אם לא, תצא בחוצה. כי הוא ידע הרבה. לא, כנראה התווכח. הוא קרא הרבה, הוא אנציקלופדיה, הביא לנו ספר גדול. אבל זה אחר, כאילו, בסופו של תשבצים, נתן המון תשבצים. הוא היה, פעם הפרס בתשבצים, זה היה אנציקלופדיה, ספרים. הוא היה זוכה כל הזמן. איפה הספר נתנו? כסף גדול. אנציקלופדיות, כן. הוא זכה. הוא היה ידען. בטח, אפילו בבית כנסת היה שם בתוך הסידור, היה שם את התשבצים והיה כותב. היו גם להזמין לידו שם בשולחן האחורי שם בסוף. בבית כנסת אחד נתמד. כנסת בשבת? כן. פותרים תשבצים כתבים? כן. אפילו המבוגרים, עבדיה היה אומר לו, מה, תראה לי.
לא יודע אם היו כותבים, אבל היו פותרים. ושאני הלכתי לאספת הורים, למה באת? אמרנו לו, לא צריך. לא צריך שתבוא. הייתה אשתו של בדוד של איסו ודניאל, הילדים שלה היו על הפנים. חמים, כן. אז יצאו ירקני, הוא יצא לבית הקברות. הייתי מוכנה שיהיה ירקן. בגיל 14 הוא הלך לעבוד, למה לא הלך לתיכון או משהו? הוא למד. בערב. הוא למד ערב. הוא למד ערב? תיכון ערב, בבית הפקיד. כן. הוא למד ועבד. למד ועבד. מה הוא למד? קידוד. קידוד? זה מה שהיה נהוג גם. זה היה עוד משהו, בית הפקיד, בית הפקיד, לא, הוא אמר לגמור את התיכון. בית הפקיד זה תיכון. תיכון מקצועי. מי ראה אותו? פקח היה. על מה את מדברת? שראה אותו מה? לאלי, אצלו בית הפקיד. גם חג'י, אתה גם חג'י, אבא שלך ציון, לא כן. אלא עבדתי איתו שנים בעירייה. ודחפתי אותו שילך לעבוד ביום חופש, שנאסוף כסף, נקנה פסנתר לבת שלי. שם בכלא, הוא רץ לעבוד בשביל לקנות פסנתר, אני רצה לעבוד שיכלום. מה את זוכרת מהסיפור של התביעה של אלי? היה יום שלישי, חיבסתי, והוא בא, היה לנו ארגז של תפוזים, היה נכנס לשוק הסיטונאי, קונה ארגז, מביא אותו. מי, אבא? אלי? היה מביא אותו, יש לנו מקלטת שלו למעלה, הוא רוצה לשים למעלה, אז הוא נשפך. למה אתה ממהר, יבני? אני פולה מחכה לי. למה? תקום תדלו. רוצים ללמוד? לא חשוב. וזהו. נזרקו כל התפוזים ברצפה והוא ברח. למה? כי לא רציתם שהוא ילך לים. מה? הוא לא אמר שהוא לא היה ים בזיל. לא, אבל אתם לפני כן אמרתם שלא היה. לא. זה באפריל. לא היה זמנים שלנו, לא היה מצילים. אז לא הייתם מרשים לו ללכת. אז לא היה קיץ. לא היה קיץ. כן, והוא הלך. רצה לקחת אותי, אמרתי. מה פתאום? הוא לא לקח אף אחד. הוא לא היה לוקח, אם אני הייתי מתפל אליו, הוא היה מעיף אותי כדיניון. נו, היית קטנצ'יק, מה קרה? ואז מי סיפר לך? אז ג'ת חביבתי, אמו לפולה. אמא של פולה באה היא באה אליי, אמר לי קומי, אלי קצת נפצע. מאיפה? נתן. הלכתי שם, ראיתי צוות של רופאים. איפה לשם? לשמן? לבית חולים. לבית חולים. לקחו ישר לבית חולים. למה כל הדייגים הפכו אותו ודרכו על הגב שיצא את המים. הוא בלע הרבה מים. וכל אחד התחיל לספר, פולה עשה לו, פולה. אז לא ידעו לעשות... הוא מסכן גם קיבל שוק, אני מרחמת עליו עד היום. שהוא לא אשם, יום חטף אותו. אחר כך הלכתי... באיזה בית חולים זהו? ברמב"ם. היה רמב"ם רב. לא היו כל הבית חולים. נו, נתנו לי כדור. הרגעה. נתנו לי כדור קודם כל. אמרתי, רוצה לראות אותו, שמעי. כמה? היה טראומה. לא האמנתי. 10 דקות ברח מהבית, ואף פעם לא עשה את זה. לא הלך בלי רשות, לא היה שובב, לא כאן בנטלון, לא כאן וואעים.
דיימן נקי מסודר, מטופח. ממש. התחיל עם הבנות, הייתה לו חברה. הייתה לו חברה לה? כן, הייתה לה חברה. אותו שנה אומרים שהילד. היא גם כן מתה? בלידה. מלידה, איך? התחתנה. התחתנה. התחתנה בת 15? בת 16. התחתנה. וילדה ומתה בלידה? לא על זמנו, שעזב אותה. נו, ואחרי שהוא נפטר היה לך קשה. דיברתי עם משוגעים. אחר כך ראיתי אבא הולך להתפלל, הולך לכל בית כנסת, לכל מקום, הוא שר, חתם על כתב. אין לו ברירה. אין לו ברירה. לא, אבל הוא לא, רז'ל, הגבר לא כמו אישה. אני בטוח שהוא גם כן לקח את זה. כן, עד יום מותו התמונה שלו בארנק שלו. הוא לקח את זה אחרת ממך, אבל גם הוא... לא, אני לא אומרת, היה מוכרח לעבור. הבנתי אותו, היה מוכרח ללכת לעבור. ואת מה עבר עליו? אני עבר, כמו כל אמא. מה יעבור עד עכשיו כל אמא. זה לא שוכן, זה קטן. היית בדיכאון. מחלת כבר? לא, 12 וחצי. לא הייתי בדיכאון, הייתי עם ראש. אמרתי, אני אשתגע. למה? כן. חלמתי ואלי יצא. ככה אמר לי אמא. אף אחד לא עשה לי כלום. זה מאלו. וככה. וחזר לתוך המים. הוא יצא מתוך המים, אמר לך שזה אף אחד לא עשה, כדי שלא תאשימי דפולה. אני בכלל. יש לך סטרפסיל, משהו? לא. למה? למשל לגרון, יש לי... אני. כן. והיית בדיכאון, והוא דיבר איתך. וחזרתי על עצמי. אמרתי ככה, אלוהים רוצה, אני אשתגע, ואחר כך יגידו, השתגע. לא. אני אעמוד על זה, אני אלבש בהיר, אני אתן, ראו אותי עד שוב, באה דודה שרה, אמרה לי, ראו אותה, את משקלת וחובצת, משת ויוצאת, תغير שוקי. משקל קטנה. יש להם טענה, ירד אלי מהמפה, אמרנו, אין להם סיפור לספר. עברתי על יד מכולת, בית הלל. ככה שמענו, בגלל עצמם לא תחכי לי. סיפורים שלכם אני מכירה. אני מבקשת, אף אחד לא ייכנס בית אז ייקח כמה כדורים? נכון. אף אחד לא נכנס במקומי. אני רוצה לרקוד, אני רוצה לטייל, אני עוד רוצה לחתן, אני עושה הכל. אני לא רוצה למות משוגעת ואתם תהיו. וזהו. עד שהחרסתם, ידעו שזה סטופ. גמר הסיפור. כן, אמא. מה אתה? חזרנו. אני יודעת, תספרי מה... על החיים שלך עם אבא. לא כדאי. לא כדאי. שוב. היינו זוג טוב. אז תסתכלי עליי, תספרי לי. תספרי לי, לא על זה, תסתכלי עליי. כמו כל אישה. קצת רבים, קצת אוהבים, קצת זה לא היה בעיות. לא היה בעיות רציניות. כן. רגיל. כן. אהבנו יותר מאשר אהבנו. ובשביל הילדים היו כולם ילדים טובים, בנות, הרוב, והרוב היו שקטות, ועזרו, כל אחד היה לו תפקיד. ממזל הייתה מרגיעה אותם, הייתה כמו אימא בריאה באיזה וולד ביקי יתאום. בעברית. היינו הולכים, אני ובעלי כמעט. רציתי לצאת מהשגרה קצת, היינו יוצאים.
אז יש לנו אחת גדולה, הייתה מזל, ילדה טובה ועזרה. וגם שושנה עזרה הרבה, שהיא רוצה תעשה את הכביסה באש על בית ספר, זרקה את הניקוד. לפני זה אמא מה רוצה הלכה, והביאה את הכביסה וגיצה ומה שצריך עשתה. ובשביל אביבה, מי שאמר לה, אביבה בואי תעזרי, הייתה כן, לכל אחד. ומושקי עבד שהיה קטן, הוא ריחם על אביבה שאין לה מעיד. קנה לה אחד, אמר לה, זה ממני מתנה, וזהו. היה אהבה ביניהם, היו כמעט רבים קצת. רבים, אל תגידי שלא רבים. כן, רבים על שוט. אני הייתי מתרגזת, אומרת לי מזל, אמא למה את מתרגזת? מה אנחנו נעביר? ננצלה, זה בידור שלנו. ובשביל משה עבד קטן, והיה לו תמיד כסף, תמיד אהב לעזור, רק שלא יגיד אבא אין לי. ובשביל שמוליק היה ילד חכם, והייתי נהנית בו שמתקדם הרבה. ומי לא היה טוב, אין לי לזכור מה שלא היה. היו ילדים מאוד מאוד טובים, כל אחד עשה תפקיד. אחד סידר את המיטות בבוקר, השני עשה את זה. מזל היה לה תקופה שאיחרה, עשתה איפה שגמרה, חכתה ואמרה, תמשיכו אתם, אין לי זמן, אני הולכת לבית ספר. מה זאת אומרת? עבודות בית? הייתה משאירה את הסמרטוט רצפה והכל, אני מהרת לבית ספר. ובאמת כולם עבדו, כל אחד עזר, כל אחד נתן יד, אבל המפקדת הייתה אני. וקרה הרבה דברים שהרגשתי לא טוב בין איפה. ולא ידעת שזה היה איפה. ולא ידענו שיש לי את זה. כן. ועברתי 40 שנה עם המחלה. עד שפגע לי בכבד, פגע לי בכל האיברים. עד שיצא רופא אחד, קוראים לו דוקטור פרס, והוא עשה את התרופה של FMX. הוא עשה את התרופה של ה-FMX? הוא עשה. כן? זה מהירקות, וזה לא מזיק, לא מפריע ולא... הבנתי, אין לזה תופעות לבד. אין שום דבר. אבל מה, היה לי חום, זה הסימן, שגם מישהו ילמד מזה. היום כל רופא יצא לו הרבה תלמידים. בכל עיר עשה, בכל בית חולים. נו, מה הסימנים של המחלה? חום וכאבי בטן. למחלה הייתה קודם כל בטן קשה וקשה לנשום, עם חום לא עלה יותר מ-38. אבל בטן קשה זאת אומרת כואבת. יש כאבים. כאבים חזקים. ויומיים, 24 שעות היה לי חום. אז הם בתוך העניין הזה היו ממש מדוקים. אמא חולה, אנחנו צריכים לעזור. וזה היה גם כן לומדים מהחיים. אני למדתי מהחיים, עשו לי 3 ניתוחים. אחד פנדציט, ואחד יפחו את הרחם, אולי חשדו שיש גידול ברחם. בגלל הכאבים האלה. לא ידעו מה לעשות לי, שלא יהיה לי את החום, את הכאב. עד שדוקטור פרס יצא, אמרו לי, מה בעיה? מה עשו לך? למה עשית כל זה? אמרתי, אני לא ידעתי איפה לפנות. היה גסטרו, נתן לי לפנות, אמר לי, לכי, יש בית חולים טובה ויש רופא, פרופסור היה. הוא טוב לזה, וכל עיר למדה, וכל בית חולים
עזרו כולם. טוב, ברוך השם, את מטופלת עכשיו, הכל בסדר. אבל בינתיים קלקלו לי הרבה מהבריאות שלי. קלקלו לי הרבה את הכבד שלי, את השחמת. היה לי בעיות מאוד רק מההזנחה שהייתה לי ואיך היום, עזבי את זה, זה נגמר. ברוך השם, במחלות ובכאבים. איך אביבה וורדית היום מטפלות בך, הילדים שלך? הילדים שלך, איך הם מטפלים בך היום? מה, היום זהב, אין ילדים כאלה. כולם. אחד נהג. בעיקר אביבה וורדית. בעיקר הם עשו הרבה מאוד בשבילי. הקרובה והרחוקה הייתה לה אותו. כולם עזרו, כולם ילדים טובים, אין לי בעיה מאף אחד. ותהיו בריאים ולא תדעו מה שאני ראיתי. ואלוהים ייתן להם בריאות ולא יסבלו. טעות של רופאים